שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם הערב, איתמר פליישמן! ערב טוב, ערב טוב. מה נשמע? בסדר, מה איתך? ברוך השם. איזה כיף לשמוע. אתה רגוע, כל השערות וכל הזה? אי פעם ראית אותי, לא רגוע. אל תענה על השאלה, את התינות. יפה. גבירותיי ורבותיי, ללי דרעי, הישר מעלי שבשומרון, מה נשמע? בבנימין, בסדר גמור, מצוין. אנחנו קוראים להכל השומרון, כולל יהודה, כולל הבקעה, כולל השומרון. זה היה במלאכה הצפונית, זה נכון. מה קורה בבנימין? מה קורה? בבנימין. לא מספיק, לא בונים מספיק, לא... כן, אני יודעת שיש איזה יוצא לכמה פצעים. בלי, אנשים מסתובבים עם מסכות? כן. כן? כן, הם ממלכתים כאלה, חננות, מה, ברור שהם... כוייך, כוייך. ברלה קרומבי, רבותיי! מה נשמע, ברלה? בסדר, ברוך השם. כן? כן. שורד? השבוע יותר רגוע משבוע שעבר, היה לנו עצורים, הפגנות, בלגנים, השבוע... נדבר גם על זה. ובפינת השמאלני המוקה והמוקה, חתיך השמאל, אורי זקי. פעם הייתי... כפיים, תנו לו כפיים, תנו לו, תנו לו. ראיתי שאין פה כפיים. מה זה? אני מקווה שזה רק הלם ושוק. מה קורה? היית בהפגנות וכל זה? טוב, תכף נגיע להפגנות. אבל יש לנו לפני זה עוד איזה משהו אחד קטן שאנחנו צריכים לסגור. למה הפטיש לא פה? שר הבריאות יולי אלדלשטיין. שלום וברכה. פרופסור ברבש, ככל הנראה, יהיה הפרויקטור לענייני הקורונה. מה היו תחומי האחריות שלו? עדיין זה לא סופי. יש עדיין מגעים עם כמה אנשים טובים וראויים. אני בכלל חייב לומר שמה שקצת מאכזב, שאני לאורך כבר, כמה זה? 10-12 יום שאנחנו מדברים על הנושא הזה, שומע כל מיני שמות שנזרקים לחלל האוויר. המינוי של ברבש לא סופי. אנחנו, כל עוד שזה לא נחתם, כל עוד שבאמת הבן אדם... טוב, בקיצור, כרגע מדובר על שתי אפשרות לפי מה שאני הבנתי. או ברבש, מה שמו הפרטי של ברבש? גבי. גבי. או גבי ברבש, תכף שנייה עם דניאל טון, חכו שנייה. או גבי ברבש, או אמיר אבולאפיה. מצהל, כן? אלוף, כמדומני, לשעבר. כן. עכשיו, זה או שאתה נותן למישהו ממערכת הבריאות, או שאתה נותן למישהו ממערכת הצבאית. יש מחלוקות, ביבי רוצה את ברבש. נראה ששר הבריאות רוצה יותר את אמיר אבולאפיה. חייבים פה איזושהי מחלוקת. רבותיי, מי רוצה? יש מישהו שמעדיף פה מישהו? אני מרגיש שצריך פה מישהו שמסתובב קצת ברחובות. אני שומע את ההנחיות, כמו שאמרו, שיהיה תחבורה ציבורית בלי אוטובוסים. זה היה לפני שבועיים שהיה חום אימים. אפשר, בלי מסגנים, סליחה, כן? או שאתה שומע שאומרים שיפתחו את הבריכות, אבל שכל אחד ישחה בהפרש של 10 מטר מהבן אדם שלידו בבריכה. כל מיני הנחיות כאלו, שאתה אומר, בוא נה, צריך פה מישהו שאשכרה ילך, שיקיר את העובדות, שיקיר את השטח. שיש לו כרטיס אשראי. גם כן, שיודע כמה עולה נסיעה באוטובוס, מתי פעם אחרונה הם נסעו בתחבורה ציבורית. אני יודע איך לסכם את המינוי של גבי ברבש. איך? תחשוב, מדובר... כבר התחילו, כבר החבר'ה שלך התחילו כבר מדובר... בטוויטר. לא, דווקא, אני פונה לנתניהו. מדובר באדם נאה, יודע לדבר, כוכב ערוץ 12, מבין ברפואה, עלול בטעות... היה מנכ״ל גם להצליח. היה מנכ״ל, המנהל טוב. עלול להצליח גם בנושא הקורונה. ביבי, הוא יכול להיות היורש שלך, תיזהר, תיזהר! רק כדי כך כבר עשית אותו ראש ממשלה, יפה. טוב, קודם כל יורם לס גם היה מנכ״ל משרד הבריאות, ואני לא חושבת שזה כזאת תעודת כבוד. זה כזאת תעודת כבוד. דבר שני... אני לא מבינה אם זה אבולאפיה או זה צריך להיות ברבה, שניהם ספרדים, אז מבחינתי הכל בסדר. אבל אני אומרת שזה לא רציני. זאת אומרת, אנשים כבר התחילו לפתח ציפיות על הברבה, שהם מכירים אותו, הם רואים אותו, לדעתי זה יעשה להם טוב לנשמה, לישראלים, לראות מישהו שהם זכו, לראות אותו הרבה, הם סומכים עליו, זה נראה ככה, שהציבור סומך עליו יותר. כמו ברסי. נחמן שי. נחמן שי. נחמן שי במלחמת המפרץ. תקשיב טוב מה שאני אמרתי, אתה רואה לאט לאט נבנה פה דמות. כן, נחמן שי נהיה יורה של ביבי, חבל על הזמן. אז את בעד ברבש. אני בעד ברבש, ואני אומרת, אבל כן, בחיית זומזום, תעשו את זה רציני. אתם ממנים מישהו, שזה יהיה, ולא... איתמר, תותח מצהל, כל המערכת הצבאית, כל ההפקה וזה. עד עכשיו לא הבנתי מה אמור להיות התפקיד של האיש הזה. אז קודם שהסבירו לי מה התפקיד של האיש, ואז אני אוכל להגיד לך... יש מילה יפה. כל הקטע שלך... לתכלל. כל הקטע שלך לדבר בהיגיון, קצת... לא, כולנו יודעים למה זה קרה. שבועיים, יונית ותמרי שלום ונדב אייל, ולא כאילו עשו משהו רע. פרויקטור, פרויקטור, פרויקטור. מה הוא אמור לעשות, האיש הזה? לתכלל. הוא אמור לטפל בבדיקות, אז צריך רופא. הוא אמור לטפל בלוגיסטיקה, צריך קצין. הוא אמור לתכלל אזורים, אז אתה צריך מישהו אחר שמבין בזה. פשוט תחליטו, תעשו משהו ותשחררו את זה. תחליטו, עכשיו נראה לכם את הציוץ של דני אטום, שהיה ראש המוסד בזמנו, מסתמן מהלך מביך נוסף של ממשלת, זה על ברבש, ממשלת ישראל להציב בראש המאבק בקורונה רופא.
זו טעות טוטלית. המשבר חורג הרבה מעבר לבדיקות מעבדה ומיטות אשפוז, זה נוגע בכל משרדי הממשלה שפעילותם צריך לתאם ולעקוב אחרי ביצועיהם. יש ברשימת השמות מועמדים מתאימים יותר. מדוע לא השיבו לאייזנקוט שהביע נכונות? היה ברסי, אמרו לא טוב, הוא לא רופא, הביאו את חזי. עכשיו אמרו ליצמן לא טוב, הוא חרדי, אני לא יודע מה וזה. הביאו את יולי אדלשטיין. אחרי זה אמרו מה לא עושה. ועל ברסי אמרו על מנכ"ל בוצע. עכשיו מביאים את ברסי, אומרים זה לא טוב. מי זה אומרים? דני יתון אומר. כמה, איך אפשר לתפקד? מה זה יהודים? מה זה, כאילו, איך הקדוש ברוך הוא ברא בריאה שקוראים ליהודי שלא מפסיק כל היום לחפור ולטחון במוח? מה קורה פה? בסדר, בשביל זה צריך מנהיג כמו משה רבנו. מה קורה פה? אתה באמת לא מבין מה קורה פה? יש. מה כל הציוץ הזה? קוראים לו נתניהו. אני חושב שאכפת לדני יתום מהפרויקטור של הקורונה. א', זה אולי המשפט הכי טיפשי ששמעתי בחיים שלי, זה טעות למנות למשבר הקורונה רופא. זה כמו שתגיד, זה טעות למנות לרמטכ"ל קצין. אני לא מבין בכלל את המשפט. המשפט החשוב כאן בציוץ הזה זה הסוף. וזה לגבי אייזנקוט, שעושה מסע יחסי ציבור, האיש, ומסע יחד. אז כל המיליה מתגייס, אני בכלל לא אתפלא אם דני יתום בעצמו לא כתב את הציוץ הזה. וזה כל הסיפור. אוקיי, אולי יאיר, בואו נמשיך. אוקיי, אז שברו זכוכית ברוטשילד, כאילו שגרים שם מתנחלים ברוטשילד, אז שוברים להם את הזכוכיות, וזרקו, וגז מדמיע על שוטר, וזרקו אבוקה על שוטרים, וחסמו כבישים, ובבלפור גם בירושלים חסמו כבישים, וכמובן תקפו עיתונאים בסוף השבוע, ושוטרים התנפלו, שוטר פצוע, שעכשיו המשטרה מחפשת מי תקף אותו, ואתה אורי זקי, היית שם, אתה בא להגיד לנו, אין שם אלימות, נו באמת. א', אני באמת, הרי ממה אתה ניזון? אני ניזון במשטרה. עכשיו, אני ישבתי פה בעשרות תוכניות כבר, שהנציג החרדי אמר... אני ניזון ממה שאני רואה, תסתכל. מה אתה רואה? הייתה שם אלימות אחת. עכשיו שמעתי נוסבאום בדרך אומר, שתי ההפגנות לא אלימות. ושמעתי את השוטר, ושמעתי את השוטר. אתה רצית, אתה תמכת בהקמת ועדת חקירה נגד מח"ש, שלא חוקרת כמו שצריך אלימות משטרה, פתאום עכשיו אתה מאמין לשוטר. יקירי, לא הייתה שם אלימות, עניתי שם, אני אזרח שומר חוק, אני מניח שאתה יודע את זה. מה אתם רוצים? אני ראיתי איך קטי פיאסצקי, אנחנו רוצים. אני אוקיי, כל אחד, זה לא הייתה הפגנה מאורגנת של אף אחד. כל אחד רוצה משהו אחר. נכון, יש כאלה שבאים שם עצמאים. על זה אני מדבר. יש מובטלים, יש אנשים שהמערכת הפוליטית נחזבה אותם, הפירה את אמונה על ידי... אבל אתה כשמאל, אתה רוכב על הקורונה בשביל להפיל את ביבי. תגיד לי, זה אסור ללכת להפגנה נגד נתניהו? יש מלחמה, אתה מנצל מלחמה בשביל מאבק פוליטי. אני לא מנצל, אני רואה איך מנוהלת מלחמה הזאת. במקום להיות אחראי ולתת גיבוי, אתה רק מזיק. לתת גיבוי למה? לממשלה. לראש ממשלה שמתעסק במה? במיליון השקל שהוא רוצה למיסים? תפסיק. לראש ממשלה שרוצה 35 שרים? במה בדיוק? מה הוא עושה בקורונה? אורי, אתה יודע מה אתם מפספסים? אני בנימין נתניהו שולח לכם מה זה זר פרחים, ככה זר פרחים. הרי לפני שבוע ביום ראשון, ביביסטים אמיתיים, כולל אנשים כמו אריאל סגל וינון מגל, כולם ציצו פה נגד ביבי בסיפור של ועדת חקירה של השופטים, ועם כל הסיפור של הקורונה, ביביסטים אמיתיים, הפעם אנחנו לא מצביעים לביבי, כולם ציצו, אם ביבי עכשיו יש בחירות, הוא לא נבחר, נכון? זה היה לפני שבוע, מה קרה? כל ההפגנות האלו של השמאל, וואלה תענוג, אותי החזרתם לראות אותו. אם אתה רוצה לערוץ 20 לעשות עצמך נעים בגב, לנתניהו יש בעיה אמיתית, כי הציבור זועם, הציבור לא זועם. אבל נתניהו, ציבור זועם על המצב, הבעיה בשמאל זה שאתם אף פעם לא יודעים לעצור. יש לכם פה תמיכה, לא, יש לכם קייס טוב, המצב... על הפנים, בסדר? אבל אתם לא יודעים לעצור בזמן. ואתם עוד פעם, לעצור בזמן. תודה רבה באמת. כן, על העצות. אני נותנת לך העצות. אורי, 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 אני אדפוק בפטיש. דפוק בפטיש. לא, אני לא רוצה להגיע למצב שאני דפוק בפטיש. מגיע לי לדבר. אני אומרת ככה. לא, אתם לא יודעים לעצור כי היה לכם אהדה בציבור. ובאיזשהו שלב אתם עוד פעם עברתם את הגבול והלכתם צעד אחד יותר מזמן. תראה מה היה באתיופים. לא זו אלימות, לא הייתה טיפת אלימות. באמת? מה שהיה לעיתונאים זה לא אלימות? הייתה שם אבוקה אחת שאגב המשטרה בכלל לא הגיבה לה. לפי זה צריך לסגור את בלומפילד ואת טדי ביחד. איתמר. דבר ראשון, לא מבין מה אתה מתפלש. שמאלנים מפגינים בזמן מלחמה וכנגד המדינה.
בואו נגיד מלחמת לבנון עוד היה לזה הצדקה מסוימת, אבל זה מה, כי את זה נתניהו מימן בכסף של התורמים שלו. ואת זה, אבל כל פעם שיש מלחמה הם שמה, רוצה, רוצחים, לצהל, כן, זה שם הזאת. זה תמיד יהיה, אוקיי, הבעיה שזה עבר מפרינג' להיות במיינסטרים של השמאל. אבל במילה אחרת אני אגיד לך עוד פעם, נעשה את הניסוי הזה כל שבוע. אני רוצה שהצופים ידמיינו שהם היו רואים בתמונות האלה, אנשים, עזבי את המתנחלים, אנשים חרדים, את יודעת מה, ואפילו ערבים, מעיזים לעשות את הדבר הזה, זה היה מסתיים עם 40 פצועים. ולא רק זה, יש פה קורונה, ופה זה חגיגות קורונה הדבר הזה. זה שמסכנים את החיים של כולם, זה לא שאלה. אם זה היה מתנחלים שמפגינים, אתה יודע מה היה השיח בתקשורת, שכל המתנחלים והחרדים מביאים קורונה, זה מה שהייתי מפגיד. היה פה חרדים, וזה היה השיח. לא יכול, לא יכול. בפורים, מה עשיתם לחרדים? אתה שתקורי היום בטוויטר, מצביעי נתניהו, שאומרים לך, היינו שם אתמול, והפגענו, כי המצב נורא, כי האיש לא יודע לנהל, הוא יחצן, וזה הכל. מצביעי נתניהו, עכשיו הוא לא יודע לנהל. אני רוצה להראות לדואג לעצמו, למשפט שלו, לדברים האלה, לא למדינת ישראל. וזה הגז, ואובמה, והיחסים עם ארצות הברית, ויאיר, ושרה, וכולם. תודה. אני רוצה להראות לך משהו, תודה, תסתכל. בתקווה שכל אחד ילך לביתו. זה היה איתיופים, הם היו מפרקים אותנו, אני אומר לך, תראה איך הם מתייחסים אליהם בעדינות, ביפה, זה השיטור יתר שאנחנו מדברים, תראה איך השוטרים לבושים, בלי אפודים, בלי שכבצים, בלי עלות, בלי רימוני הלם, בלי גז מדמיע. כמו ש... מדהים, מדהים, ניכרים דברי אמת. ממש לא יעלה. לא הבנתי, אז עכשיו אתה פתאום אומר לי שהמשטרה כן אלימה, היא רק לא אלימה למפגינים הספציפיים האלה. ברור, ברור, מה השאלה? כלומר, זה קנוניה של המשטרה נגד נתניהו. תגיד לי, עוד היה פעם אחת הפגנה, אתה ראית הפגנה בתקופה האחרונה שהיו מפגינים שאמרו שהמשטרה הייתה אחלה? אני כשהמשטרה, בדיוק, ואני כשהמשטרה מכה, ימנים, חרדים, ערבים, אתיופים, אני יוצא נגד. אתה, הכל אצלך, זה לפי מה טוב לנתניהו ומה רע לנתניהו. אין לך שום ראייה אובייקטיבית של המצב. אורי, את החרדים. אורי, ב-2005 היה פה גירוש של 8,000 משפחות מהבית שלהם, החריבו להם את הבתים. ההפגנה הכי גדולה שהייתה זה שרשרת אנושית מירושלים לגוש קטיף. הגורמים האנרכיסטים האלה, יש גורמים אנרכיסטים. יש גורמים אנרכיסטים. כל ה... חצי מהם נראים מסוממים. אתה הספין מרץ, הספינים של ביבי נתניהו. תגיד לי, מה רואה? סליחה, סליחה. מה זה הספין? תגיד, זה אנחנו אמרנו... מה זה אנרכיסטים? תגיד לי. סליחה, שנייה. זה אנחנו, אני אגיד לך מה זה אנרכיסטים. זה אנשים שאומרים, בוא נטיל מצור על בית ראש הממשלה. בוא נפיל את הבסטיליה. זה אנשים שאומרים, בוא ניכנס. מעורף של ביבי. זה לא אני אמרתי. בוא ניכנס לבית ראש הממשלה ונוציא אותו בכוח. זה אנשים שמעניין בפגיעה פיזית. לי אמר את זה בשידור. מול הבית שלו. זה אנשים שמפרסמים פוסטים. אני מוכן להיות יגאל עמיר הבא. זה אנשים שאומרים לשכן של נתניהו שבא לדבר איתם בהפגנות האלה. אתה לא יכול להרוג אותו. לא ראיתי יאיר לפיד. אני רוצה לעצור. רוצה לעצור כי אנחנו נגמר לנו הזמן של האייטם. רגע, שנייה, עידנון, שנייה. הוא רק אמר לי שלא רואים כמו בכיכר ציון, שאגב זו תמונה שהשב"כ הפיץ. כן, לא רואים תמונות של נתניהו במדי נאצי. זה משהו שאנחנו לא רואים. לא יכול לדמיין מציאות שמישהו יקרא לנתניהו נאצי. אוקיי. אני רק מעדכנים אותי שבר אבא שלו מזרחי. שילך, שילך. לא, אבל זה אבולעפיה. אולי זה אבולעפיה. אבולעפיה, ברור. מי צייץ? מי צייץ? או, ראש ממשלתנו צייץ. יצא המרצע מהשק, דגל הרשות הפלסטינית בהפגנת השמאל, שמארגן אהוד ברק, שותפו של הפדופיל המורשע ג'פרי אפשטיין, אתמול מחוץ לבית ראש הממשלה בירושלים. בושה וחרפה. טוב. יאיר לא החליף את המשתמש בטעות. באמת, זה כזה הסטודנט. נו באמת, ככה ראש ממשלה כותב. ככה ראש ממשלה בישראל כותב. נשיא ארצות הברית כותב ככה. אתה יודע למה אורי? והוא לא יהיה נשיא בגלל זה. כי אם השמאל הממלכתי, הציוני, היה יוצא ומגנה את התמונות האלו, ומדבר נגד מה שקורה בבלפור, ומה שקורה ברשתות החברתיות. דגל פלסטין, לא ביחד. לא גיניתם את זה. לא דיברתם נגד זה. רק תקשורת עושה קמפיין להפגנות האלו. אז כן, אם המצב קיצוני, ברק ירד מהפסים, אתה ראית את השרשרת? יש לנו את הציוצים של ברק, חגי, אין לנו. תקצבו לטוויטר, תראו את זה. יאללה, אוקיי, זה נראה לך ככה. חבר'ה, פרסומו. אני אשאל אותך שאלה אחרת, מה לא נכון בציוץ של נתניהו? ראש ממשלה, ראש ממשלה. סבבה, ראש ממשלה. ראש ממשלה, הוא לא יכול להתייחס ככה. מצוין, אחלה, איתך, אני איתך. תגיד לי מה לא נכון. על דגל פלסטין, על דגל. אני אגיד לך בדיוק מה לא נכון. א', ההפגנות הן לא מאורגנות, הפגנות ספונטניות לחלוטין. זה הכי ספונטני לחלוטין. אני באתי שם באופן ספונטני. אתה. ספונטני לחלוטין. אתה. עם דבר אמיתי
זעם אמיתי. בטח. ודגל אחד של פלסטין, זה כבר אומר על כל הדברים האלה. ואגב, זה גם לגיטימי להרים דגל פלסטין. מה קרה? מונח אחד של רבין במדי אפס. הכי לגיטימי. ראש ממשלה מסית ומדיע. והפגנה של עצמאים. שלא יודע מה לעשות עם ההתקפה עליו. ומתחיל לשלשל מהפה את ההסתה שלו. לא, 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 אל תדבר ככה. סליחה, איך שהוא מדבר? טוב, לא יפה, לא זה. זה כמו יאיר נתניהו. הכי לגיטימי דגל פלסטין בהפגנה של עצמאים על הקורונה. בואו נצא לפרסום. לא, זה היה בבלפור. בבלפור, גם כן. טוב, אני לא יודע איך ראש הממשלה מסוגל לעבוד עם כל הדבר הזה. מזכיר לכם אגב, תכף גם נעסוק בזה יותר מאוחר, שמדי פעם יש שם פיצוצים באיראן, כל יום מתפוצץ שם איזה משהו. לא יודע מי עושה את זה, או שיש להם תקלות, לא יודע מה הסיפור, אבל מישהו פה, וכל האפידמיולוגים בטוויטר ובפייסבוק, איך הוא עושה את זה? השם ישמור. טוב, בואו נמשיך. אנחנו מביאים היום לממשלה שורה של מינויים וגם החלטת מסגרת על אישור מענקים לאזרחי ישראל, כדי להמריץ את הכלכלה ולעזור גם ב יצירת תעסוקה. אנחנו מדברים על מסגרת של 6 מיליארד שקל. אנחנו נמנה צוות שרים שיקבע את אופן החלוקה. הדגש החשוב ביותר זה על המהירות, גם במנגנון וגם בהחלטות. ולכן הדיון הזה שאנחנו רוצים לקיים צריך להתבצע באמת ביממה הקרובה, אם לא היום, עד מחר, ולא יוחר מזה, כדי שנוכל להביא למימוש הדבר במהירות האפשרית. טוב, עכשיו מאלה בטוויטר, האוצר, כל הפקידות נגדו, עכשיו גם כחול לבן, גנץ נגדו, אל תיתנו את הכסף ככה, הוא רוצה להעביר את הכסף בעירייה, לתת לכסף שאנשים, גם אלה שצריכים שיקבלו עכשיו את הכסף, אלה שלא צריכים שיוציאו את הכסף, שיתרמו את הכסף, שיבזבזו את הכסף, שהמשק ינוע. לא, אז הפקידים לא, מרידור לא, לא, זה לא עושים ככה. גנץ עכשיו לא נותן לו, משגע אותו, לא, נעשה את זה דיפרנציאלי, לא דיפרנציאלי. איך אפשר לעבוד ככה? אם הוא היה עושה הפוך, גם היה אותו דבר. זאת אומרת, זו תחושה כזאת שלא משנה מה הוא יעשה, בכל מקרה יבקרו אותו. התחושה הזאת, הסיפור הזה של המענקים, אני ממש אומרת תודה, במרכאות כפולות ומכופלות, לכל האנשים שהתנגדו למענק הזה. אני מכירה אישית, בתוך העבודה שלי, אנשים שהם באמת היו זקוקים לכסף הזה, ובגלל אותם אנשים שהתנגדו, עכשיו לא יקבלו את הכסף הזה. אני גם מכירה אנשים שהיו שמחים לתרום את הכסף הזה למי שצריך. אני כבר תרמתי, עוד לא קיבלתי את הכסף, כבר תרמתי. שלך, כל הכבוד תרם. וחיברתי אנשים בטוויטר, אנשים כזה, וחיברתי אנשים מהיחידה, כאילו, באיזה קבוצה שלי נמצא, אמרו שרוצים לעזור. חיברתי אנשים בטוויטר, אנשים כבר תרמו, עכשיו לא קיבלו את הכסף. קודם כל, יש פה חוסר הבנה, ראיתי ציוצים, אפילו של אמיר פרץ, שר הכלכלה, שביבי נהיה סוציאליסט. אתם לא מבינים את ההבדל בין קפיטליזם לסוציאליזם. סוציאליזם אומר דבר מאוד פשוט. כל האנשים יעבדו קשה, ומי שיש לו כסף ייתן לחלש, ורק החלש יקבל מהמדינה. זה סוציאליזם. ביבי עשה פה מהלך קפיטליסטי אמיתי. קפיטליזם זה אומר שכולם מקבלים, גם אדם כמוני, שמשלם הרבה מיסים, ולא קיבל את הפעימה הראשונה, ולא קיבל את הפעימה השנייה, ואפילו מענק של משרד הכלכלה לא יכולתי לבקש, כי אמרו לי, אתה לא עסק בינוני, אתה עסק גדול, לא משנה, לא יכולתי לעמוד. כולם יקבלו, וזה יעודד את השוק, והדבר הזה הוא מבורך. תשמע, לא כלכלן, אני לא יודע מה זה אומר, אין לי מושג מה הדבר הזה, אני כן יודע שכסף צריך להגיע במהירות ולעבור. אני אגיד לך למשהו ששמתי לב, כל מי שמתנגד לחלוקה של הדבר הזה, זה אנשים שלא צריכים אותו. באמת, אני ראיתי את הדבר הזה. כאילו, אם אתה מתנגד לזה, הם לא מבינים בכלל מה זה להגיע לקופה בסופר, לשים את כל המוצרים, לארוז הכל, לתת את הכרטיס אשראי, והוא לא עובר, לא כי אתה בטוח שלא עבד, לא כי אתה רוצה להשתמד ולקחת כסף מהמדינה, לא בגלל דברים כאלה, אלא בגלל שפשוט יש קורונה ואנחנו במצב מלחמה וצריך צעד קיצוני. אז תיקח את הכסף ותתרום, זה לא מסובך, זה לא עובד ככה. זה לא מורכב. קודם כל, אני רק רוצה להגיד לך גם ברלה, שמי שתמך בצעד של נתניהו בגלל שהוא אוניברסלי, זה א' זוגתי שתחיה, תמר זנדברג. נכון, עשיתי לה ריטוויט. היא אמרה שזה אוניברסלי. ורמי הוד מקרן ברל, כלומר זה מהלך שנתפס מאוד סוציאליסטי, א', כי הוא אוניברסלי, אני חושב שהוא טעות. אבל מה שאתם מפססים בו את העניין, שימו לב, נתניהו פועל בתזזיתיות. יום אחד הוא עולה, בלי לדבר עם אף אחד, מכריז על איזה תוכנית. עכשיו התוכנית אולי ראש הממשלה. אם את התוכנית הוא כל כך מאמין בו, יודע להילחם. אז מה הבעיה? שיעביר את התוכנית שלה כמו שהיא. הוא פשוט פועל בתזזיתיות. הוא יושב בפריטטים. הוא לא על הצבא. מה זה על הצבא? הוא ראש ממשלה. ראש אגף התקציבים. ראש אגף התקציבים מתנגד. ראש הממשלה החליפי מתנגד. לא נותנים לעבוד. אז כנראה מה? זה בגלל שכל האפידמיולוגים בטוויטר שלך, כן, מתנגדים לזה. אני קורא את הטוויטים שלי. נתניהו כשהיה שר אוצר רצה להעביר דברים, ראש הממשלה נתן לו גיבוי, עשה את כל הדברים שהוא רצה, לא היה בממשלה פריטטית. דברים מאוד קשים. האיש איבד את העשתונות, איבד את היכולת לנהל.
מותר לנו להתווכח ומותר לנו לא להסכים, ולכן בוועדה הזו, בדיונים שאנחנו מקיימים, יש עלינו את החובה לבחון את כל האספקטים הללו ולראות איך אנחנו מביאים את האיזון העדין שבין המאבק במגפה לבין המחיר הכבד שאנחנו משלמים בתחומים הנוספים. טוב, ועדיין צריך לזכור שיש פה מגפה שאף אחד לא יודע בדיוק איך עוצרים את הדבר הזה. עכשיו יש כל מיני, בגדול, משרד הבריאות רוצה להטיל יותר מגבלות כדי למנוע אותם בצורה יותר קיצונית אחר כך. ולא יודע, לא יודע מה להגיד לכם. בסוף אנחנו נשלם את המחיר כנראה של הדבר הזה. תראה, מה שיפעת שאשא ביטון עושה פה, היא לא מהליכוד, בסדר? היא סוג של שתל בליכוד. היא לא מצאה את מקומה בתוך הליכוד, ומה שהיא עושה כרגע, לדעתי, יכול להיות שהיא צודקת עובדתית, אבל היא עשתה את זה בצורה פוליטית לא נכונה. היא הייתה, חמש דקות לפני שהיא אמרה, אנחנו נפתח גם את הבריכות וגם את החדר הכושר, ראש הממשלה אמר שהוא יפתח את הבריכות, בסדר? והיא רכבה על הגל הזה ועשתה עוד מהלך כדי להגיד, לא, אני רוצה יותר להיות יותר נוצרי מהאפיפיור. אני חושבת שהיא עשתה טעות פוליטית, וזה לא נכון. אני מצדיע לשאשא ביטון, מהסיבה הפשוטה. כל הפוליטיקאים מתנהגים כמו איזו תוכנית ריאליטי. חוץ מנפתלי בנט שהיה בממשלה הקודמת, אף אחד לא מאתגר, אף אחד לא שואל שאלות, אף אחד לא בודק נתונים. אין, מרגיש לנו שכל הפוליטיקאים, הם לא יודעים בכלל על מה הם מדברים. אתה שמע אותם מדברים, כמו שאמרתי מקודם, שבבריכות 10 מטר, מתי הייתם בכלל בבריכה פעם אחרונה, מתי נסעתם בתחבורה ציבורית, שאתם פוסקים חיים של רבבות, מאות אלפים שנוסעים בתחבורה ציבורית. אז היא מאתגרת את המערכת, היא שאלה שאלות, היא בדקה את הנתונים, ופוליטיקאי יכול לחשוב בצורה עצמאית. את הנתונים שהביאה משרד הבריאות עצמו, אתה מסתכל על השרשרת ההדבקה, כאילו לקחו הפוך, לקחו מי שאיפה שהכי פחות הדבקות, את זה אלה הגבלות ששמו. לא, אבל זה מאלה שיודעים, אורי, זה גם פופוליסטי להגיד את זה. וזה לא, מה אתה חושב שמשרד הבריאות, לא, שנייה, לא, אבל למה זה פופוליסטי? כי השיח מתנהל ברמה של כאילו למישהו יש איזה רצון פה לדפוק את המשק, את המסעדנים, ולהרוג את כל העצמאים. זה לא רציני. אבל אני לא יודע מה הרצון ומה המוטיבציה, יש פה חלם, אבל זה ברור. יש דברים שכבר, אני כבר קורא מחקרים, אני קורא עיתונים, אני קורא כל מיני דברים בעולם. אתה יודע שבחוץ יש הרבה משמעותית הרבה פחות הדבקה. אתה יודע שהכלור בבריכה הורג את הקורונה. אתה יודע שורה של דברים. אתה יודע שמסעדות, אם יש להם תו סגול רציני, יכולות למנוע הדבקה שם עם קפסולות. אתה יודע שמערכת החינוך תהיה בהדבקה, ואותה לא פתחת עם קפסולות. כל הדברים לא הגיוניים. הממשלה הזאת מתנהלת כאילו בעיבוד השתנות. טוב, איתמר, אתה רוצה לדבר על זה? לא, אם צריך לצאת... לא, אני רוצה להראות לך ציוץ של המיצג, לדבר עליו, בסדר? תראו לנו בבקשה את הציוץ. ניסנקורן וגץ מוכנים לסגור מסעדות ולהחריב פרנסה של ענף שלם בלי שום נתונים, אבל מבהירים שגם אם יהיו נתונים על הדבקה, ההפגנות ההמוניות יימשכו, גם בסגר כללי זכות ההפגנה תישמר. שתמות הכלכלה וימותו אנשים, רק שהמכון הישראלי לדמוקרטיה יעשה לייק. כן, א', תראה, בסוף התשובה הבסיסית היא שאף אחד לא יודע שום דבר, אוקיי? מחקרים, שום מחקרים, חדר כושר, שום חדר כושר. אף אחד בעולם לא יודע כרגע שום דבר. לדוגמה, בארצות הברית, הנתוני ההדבקה מהחדרי כושר הם מאוד גבוהים. בחדרי כושר הגיוני, כי זה סגור. אבל המלחמה של יפעת שאשא ביטון... זה על החדרי כושר. עכשיו, אנחנו יודעים עוד משהו בהקשר לציוד של עמית. יש דבר אחד שאנחנו כן יודעים. אנשים שעומדים במקום אחד מרוכז, בלי מסכות, צועקים, מתנשפים ונושפים, מתנשפים ונושפים, זה בדיוק העניין. הם כן מפיצים את הבריאות. שהבתי כנסת סגורים, הבתי כנסת סגורים. אגב, לא נכון. בסדר, מותר להגיע מניין. אבל בוא נגיד את הדבר הבא. אם הייתה הפגנה על פינוי אופרה כרגע, וראש הממשלה היה שרון, לא היית רואה את הציוץ הזה של עמית סגל. אבל יש מלחמה. גם בזמן קורונה. אבל יש מלחמה. אתה יודע למה? אתה יודע למה לא היית רואה? כי עמית סגל היה בכלא עם ע 6,000 בני אדם ותשעה חודשים האלה. אורי, המתנחלים התנהגו באחריות, כמו שהם קראו לא לסרב פקודה, למרות שהחריבו להם את הבית, הם התנהגו בממלכתיות ואחריות, ואתם לא עושים את זה. אתה יודע מה ההבדל? זכות ההפגנה לא יכולה להיפגע. אתה רוצה, אתה יכול לעלות על המטוס, לטוס לצפון קוריאה, ולשאול את האזרחים מה הם מעדיפים, להידבק בסארס? או בקורונה, או ללכת להפגנה. אדוני, אתה פופוליסט, ואתה מספר לנו סיפורים כבר חודשים, וזה לא ינקה אותך. זה לא יעזור. אם אתה רוצה שיכבדו אותך, אתה לפחות אל תתנהל. אתה לא פוליטיקאי. לא צריך אותך פה, אתה לא פוליטיקאי. אני נמצא כאן בכנסת קרוב ל-10 שנים כמשנה בדיונים. ולא מעט ויכוחים חברי כנסת ושרים, גם בממשלה. מעולם לא דיברו אליי כנציג משפטי ככה, אדוני חבר הכנסת אבידר, קח את זה בחשבון, תעשה כחוכמתך. מעולם לא דיברו אלינו באופן שבו אתה מדבר, וחבל שכך. טוב. מה יהיה? מה אומרים? אלי אבידר. א', חשבתי שלפקידים לא מדברים ככה. זה א'.
אבל נגיד עזוב, עכשיו לא נהיה פופוליסטי ולא נכניס לך מתחת לזה, וכל הזה, וכל הדבר הזה. סתם כאילו אני לא מבין מה קרה לחבר הכנסת אלי אבידר, כאילו. מה אתה לא יודע? זה מה שאני אומר היום. אתה מגבה אותו? בלי כאילו, אני אומר יותר מדי כאילו. אתה מגבה אותו? סליחה, אימא שאמרתי כאילו. אני... אי אפשר, מה זה, מה קורה? אתה לא מגבה אותו, מדובר באיש מהפרקליטות. לא, אבל סליחה. אז אלי אבידר אומר בדיוק מה שאתם אומרים, פתאום עכשיו הוא איזה פושע. לא, אבל שנייה, אני רק אומר... הכל עם הפוזיציה? אביסה לכבוד, קצת, קצת. אתה מדבר איתי על כבוד? טיפה, כן, כן, אני. אתה ראית איך ראש הממשלה שלנו מדבר על אותם אנשים? ראש הממשלה בחיים לא תפסת אותו מדבר ככה לבן אדם. נו, באמת, בחיים לא. בטוויטר. בחיים לא תפסת אותו. מדבר, היה לו פעם אחת עם אורנה בקריית שמונה, ובחיים הוא לא הרים קול, אתה לא ראית אותו מרים קול על מישהו. אתה לא יכול להיות שהכל הוא מפוזיציה, לא יכול להיות. תחליטו. אם אני חושב שלא צריך לדבר ככה לפקיד. אז תודה רבה. 100%. אז מה אתה רוצה? אבל איך אתה יכול להגיד את זה? הרי אתם כל הזמן... אוחנה מדבר מול העיניים שלהם בצורה הכי מופרעת בעולם, ואתם מדברים אוחנה בצורה מופרעת. תן לי דוגמה. כל... תן דוגמה, דוגמה. כל הקדנציה הקצרה... תן דוגמה, דוגמה. תן דוגמה, אני רוצה לדעת המשפטים. אני מגבה אותך. תן דוגמה, אתה צודק. אתה צודק. הכל כאלה דברים. סבבה, רק תן לי דוגמה אחת. בואי, תראי, אני פה תחקירן שזמוד אליי. לא, אבל לא. אם אתה בא ואומר... אני פה איזה צופה שמאלני, או צופה מצביע יש עתיד, לשלוח לי עכשיו. תקשיב, אבל אם אתה בא להגיד לבן... זה ההבדל בין מה שאלי אבידר עושה למה שאני עושה לפחות. אוקיי, לי אין בעיה להיכנס בפקידים בכל הכוח. זה מה ההבדל בין אלי אבידר שאתה מתנהג כמוהו. ומה זה אומר? אני לא מבסס את הדברים שלי על עובדות. אני זורק דברים בלי לאמת אותך עם הדברים האמיתיים. אתה רוצה לקרוא למישהו מטורלל, פופוליסט, אני איתך. רק תסביר לי למה. שר, זה נכון לך ונכון לאלי אבידר. שטוען שהמערכת שבראשה הוא עומד, היא מערכת שיש בה קנוניות, ושהיא... למה אתה אומר את זה? בשביל להפיל ראש ממשלה, ומה הבעיה? זה שר לא ראוי, ממש לא ראוי, וזה תרלול כל הרעיון שלו. למה? ולהביא לך ציטוטים. אני יכול להביא לך חכות. אורי, אבל שאיבדתם את הפסון, איבדתם את הכבוד. פעם הוויכוח בין ימין לשמאל היה כן חלוקת הארץ, לא חלוקת הארץ, היום זה רק ביבי או לא ביבי. אז אתם בעד התקפה המקידים או לא? ההגדרה המחודשת של השמאל. בוודאי, אבל שהיא מגובה. טוב, אבל אתה לא ראית את אמיר אוחנה מדבר ככה לאף אחד, זה לא נכון. לא ראית אותו מדבר ככה. וההגדרה המחודשת של השמאל. ולכן נעבור לפרסומו. הדרך הכי טוב להפיל שמאלני זה לבקש דוגמה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך בבקשה. שבתור שר משפטים לשעבר, האם ראוי בעיניך שפרקליטת מיסוי וכלכלה עליית בן ארי תמשיך בתפקידה לאחר שנחשף שבוצעו עבירות בנייה לכאורה? אם זה אכן הדבר שקרה, אני חושב שזה בושה וחרפה שמי שמטיפים כל היום לניקיון כפיים ותואר מידות ושמירת החוק וממציאים תיקים שלא היו, הרי העבירות האלה שהם הגישו את כתב אישום נגד ראש הממשלה, חסרות תקדים בארץ ובעולם, פתאום מתגלים בכלכלתם, ובהחלט אני חושב שאין מקום שהיא תמשיך לשרת שם. יפה. השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה חושב שליאת בן ארי צריכה להתפטר מתפקידה. הסיפור שדירה שלה ושל בעלה בראש העין שהם קנו להשקעה, הם חילקו אותה בניגוד לחוק, ועלו על זה, וכשהתקשרו לפרקליטות, הפרקליטות אמרה, זה הרף הכי נמוך, וכל מיני סיפורים, וכל מיני דברים כאלה, אבל, והיא אמרה, אני לא קשורה לזה בכלל, אבל אז התברר שהיא חתומה על הדירה הזאת, וזה בכל זאת בעלה, היא אמרה, זה עסקים שלו, אני לא יודע מה זה עסקים שלו, לא הבנתי את הקטע הזה, כאילו, מה אנחנו כולנו, אהבלים. כן. אתה יודע מה אני אוהב בזה? נו. שזה הדבר הכי שוביניסטי שיכול להיות. אני מת על זה. אני אישה קטנה, אני במטבח. מה לי ולדירות ולדברים כאלה? מה אני יודעת בכלל? אני רק ראש מיסוי וכלכלה. איפה יש סינור? איפה יש קוקיות שאני אוכל לעשות ולברוח? יאללה, יאללה. אני מצפה מהשר אוחנה שיגיע לישיבת הממשלה הקרובה ביום ראשון הבא וידרוש את פיטוריו או התפטרותו של יואב גלנט, שר החינוך. לא ייתכן. הוא לא הלך לרמת גן. הוא היה רמת גן. היה לו. נו, זה כלום לא הלך לרמת גן. הוא יכול להיות לחנך את ילדינו הרכים. אבל טוב, יש התיישנות גם. אדם שבנה בעבירת נהיה כל כך חמור. אבל לא, יש הבדל בין פוליטיקה לבין פקידות. שיגעת את רבי, כאילו. שיגעתי את רבי, כי זה הפוזיציה. לא, לקחו לו את הרמת גן. יש הבדל בין פקיד לבין פוליטיקאי. הציבור בחר בו, הציבור גם בחר באריה דרעי, למרות שהוא היה לפני זה בכלא. מותר לציבור לבחור. אוהב לו עבירות בנייה, שיאכוף את זה גם אגב. איך יכול להיות ראש ממשלה עם כתב אישום אם ככה?
את זה, אנחנו לא אמרנו שראש ממשלה תחת כתב אישום לא יכול לכהן. אתם אמרתם... אולי אמיר אוחנה, אני עושה בקל וחומר. היא לא כפרה בעובדות. אבל נראה, אבל יש מצב שהיא שקרה, שהיא אמרה שהיא לא בעניינים, והיא חתומה על הדירה הזאת. ראית את התחקירים של קלמן ליבסקין? כמה שקרים, גם שקרים. כל שבוע קלמן ליבסקין מטיל פצצה על בית המשפט העליון. אף אחד לא עושה על זה פולו. לא, עכשיו גם על הנציב שבודק את השופטים. כן, ברור, מה? שהוא בעצם מינוי של הנשיאה, הוא שופט את הנשיאה. הוא בודק את הנשיאה. הוא לא, הוא שופט אותה על ניגוד אינטרסים, והוא בעצמו טבוע בתוך ניגוד אינטרסים עד מעל הצוואר. והוא מראה גם שהם משקרים, שהם משקרו, שהם שקרה. הוא מראה שהיא שקרה. אבל לא, אבל לא, אבל אורי רוצה שאנחנו נחקור את גלנט. מה הקשר? יש לנו ציוד של כנרת הרשות. זה לא נכון. ויש עתירה נגד כהונתה של ליאת בן ארי כפי שעשתה במקרה גלנט. לא. הנה, רצית את גלנט? בבקשה, כנרת בראשי, עורכת הדין, מאתגרת אותם. האם היושרה והאיכות תקפים גם כלפי התובעת בתיקי ראש הממשלה? לא. אתגר פוזיציה או לא פוזיציה? לידיעת התנועה, אעביר לידיכם את כל המסמכים. אז אני מאתגר את אמיר אוחנה. איך זה יכול להיות שאתה, זה עבירה בנייה, וראש ממשלה, זה לא מעניין אותך. אני אומר פה שאלה מהותית ומאוד פשוטה. יש פה קבוצה בציבור שאמרו, לנו יש דת, הדת שלנו זה מערכת המשפט, זה הדבר הכי קדוש, זה מה ששומר על חברה, זה מה ש... זה לא קשור, זה קבוצה שמותר לה, אתה לא מבין. בדיוק. זה קבוצה שמותר לה, כי אצלה אין ניגוד עניינים, כי אצלה תמיד הכל ענייני. הכל ענייני, הם לא בפוזיציה, כי זה לא פוליטי, אצלם זה האמת. הם אומרים, זה ככה היה שנים בתקשורת, וזה ככה בפרקליטות, וזה ככה מסתבר בעליון, וזה ככה בבתי המשפט, וזה ככה בכל כך... מי שבא איתה, במקום הנכון, הוא בכלל לא בפוזיציה, היא לא בניגוד עניינים. הבעיה היא שהימין עד לא מזמן התעסק אך ורק בבית המשפט העליון בתיקים של התיישבות ועל היפה ואיפה. לאט לאט אנחנו מגלים שגם בפרקליטות יש המון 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 בעיות. פתאום, במקרה. לא, זה לא במקרה, זה פשוט אנחנו מגלים. כן, אנחנו מבינים שיש פה רדיפה. כן, יש פה רדיפה. למה בקופת אולמרט זה לא הפריע לכם? תגיד לי, אתה קראת את ליבסקין במעריב? קראת את ליבסקין במעריב? אתה קורא לחנינה לאולמרט? אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך. קראת את ליבסקין במעריב? נו. מה אתה אומר על זה? אני אומר, כמו שאמרתי לקלמן אצלו בשידור, הוא עיתונאי חוקר, הוא עושה את עבודתו נאמנה, הוא לא עושה אותה מתוך פוזיציה של ביביסט. אתם, כל מה שאתם עושים, לא שבנתי מה אתה אומר. אני אומר שמערכת המשפט היא לא מושלמת. המשפט המחוזי בירושלים קבע היום את מועד תחילת דיוני ההוכחות וכן את אדירות הדיונים בתיקי ראש הממשלה בנימין נתניהו. השופטת העומדת בראש הרכב השופטים קבעה כי על הצדדים להאריך לשמיעת ראיות החל מחודש ינואר 2021, שלוש פעמים בשבוע. עורכת הדין של שאול אלוביץ' אמרה במהלך הדיון כי הוא התעקש להגיע לדיון לאחר שהתוודענו לאירוע חמור שמבחינתנו משליך מאוד על המשפט. לדבריה, בנו של אלוביץ', אור, שוחח עמו וניסה לשכנע אותו להפוך לעד מדינה ולהתערב בייצוגו על ידי עורך דין ז'ק חן. זאת לאחר ששוחח עם חוקרת המשטרה, בניגוד לטענת היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. טוב, קודם כל, אנחנו מדברים כבר על 2021, תחילת המשפט, בינואר 2021, שלוש פעמים בשבוע. ראש הממשלה צריך להגיע לכל הישיבות? לא. לא צריך לכל הישיבות. אז קודם כל, כבר אנחנו ב-2021, זה ממשיך וזה ימשיך, איתמר בוא, תתחיל, כן. תראה, קרה היום משהו מעניין בבית משפט, ונראה מה יקרה, שזו פעם ראשונה שהפרקליטה, ליאת בן ארי, נתקלה בבית משפט. אוקיי, והיא הייתה צריכה להסביר מה בעצם, זה לא היה טענות של עורכי הדין של אלוביץ', זה עובדות ומציאות. מה שקרה, שבניגוד לכל תקנות, וזה באמת צפון קוריאה, זה דברים שעושים רק בצפון קוריאה, לקחו בן של חשוד, אוקיי, הכניסו אותו לחדר היוועצות עם אבא שלו, שאסור להקשיב להם שם. אבל ידענו את כל זה. הקליטו, כן. כן, בסדר, עכשיו זה הובא לבית משפט. אבל עד היום, חוץ מעמית סגל, כולם העדיפו לא לדבר, כי כולם אמרו... וגם השחירו את זה. בוא, אתה אומר משהו על יד בן ארי, אז זה גלנט הזה, כי זכויות אדם וזכויות מחקרית וזכויות חשודים, זה דבר שהוא שולי, אנחנו מפגינים עכשיו על דברים הרבה יותר חשובים, על אי שחיתות וזה. רמסו פה, עזוב את נתניהו, זה אלוביץ', כן? רמסו פה כל נועל, חוק, מוסר, שמקובל וחוקי בחקירה, וכולם סתנו, ועכשיו זה בית משפט. אני רק רוצה לתת איזה מילה לסיום, רק לכולם שרוצים לשים לב. תראו, יש שם במשפט הזה כמה נאשמים. אחד מהם זה אלוביץ', אחד מהם זה נתניהו, ואנחנו שומעים עליהם הרבה, אבל יש עוד נאשם אחד, שקוראים לו נוני מוזס. והוא כאילו, הוא התדע, הוא אף פעם לא מגיע לבית משפט, אף פעם לא מדברים עליו. נעלם. לא יודעים מה קורה איתו, לא יודע, צריך לבדוק, אולי הוא לא בסדר, הוא חולה או משהו. אני דווקא, לפחות, לא יודע אם אני אפתיע אותך או לא, אני חושב שזה חמור מאוד. אני חושב שאם היו דברים כאלה, צריך, וטוב מאוד שיש שופטים בישראל. מה אם היו, היו, זה לא שאלה, זה היו. 100%, והשופטת... לא, למה המערכת עצמה לא עשתה כלום? לא רק זה, המשטרה שיקרה למנדלבליט לגבי זה. איתמר, המערכת רחוקה מלהיות מושלמת. למה לא עשו את זה כלום? ראש הממשלה לא מושלם. היא רוצה, נכון, 100%. ואגב, הוא צריך לקבל משפט צדק
אגב, אקסטרה, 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 בגלל שהוא ראש ממשלה. אני לא אומר אחרת, גם אם היה ראש ממשלה שעבר. אני לגמרי, לגמרי חושב כך. אני לא חושב שיש צדיקים גמורים או רשעים גמורים. אין דבר כזה, כולנו בני אדם, זה ברור. טוב. מי רוצה עוד להוסיף לדיון שטרם דיבר? ללי, את רוצה, יש לך משהו חכם, חשוב, מעניין לומר? לא, אני מאחלת לו הרבה הרבה הצלחה לנתניהו. אני רואה אותו, יש לו פה שחור עד הסנטר בערך, מרוב דאגות. הוא מתעסק באיראן, שאנחנו לא לכאורה, והוא מתעסק בקורונה, והוא מתעסק בכלכלה, והוא מתעסק גם במשפט המטומטם הזה. אני פשוט מתפללת עליו וקוראת לכולם להתפלל עליו ועל ההצלחה שלו, כי הוא ראש הממשלה, לא משנה מאיפה הוא בא. כואך. השמאל, אני מסתכל היום על השמאל ועל כל החבורה הזאת, זה כמו איזה ילד עייף שכבר עברה לו השעה לגמרי, והוא כבר צורח, הוא לא רואה כלום. מה שנקרא, עבר את השעה. עבר את השעה, ככה הם כאילו באמוק, מטורף, להכניס אותו לכלא, להכניס אותו, אין לי מי לדבר, זהו. אני מתגעגע לימים הכיפים טוב, זה לא פעם ראשונה שאנחנו מראים את הדבר הזה, אבל תקשיבו, האמת, הזיה, הזיה. יפו, כן, תל אביב, והם שרים שירים לשחיטת יהודים, כמו שעשו בחיפה, כמו שמוחמד עשה. תחת הבטחת יסם, זה מה שמעניין. כאילו, יסמניקים נמצאים שם, שומעים שרוצים לרצות, כאילו, קריאות לרצח יהודים, ליד הבית של הבן שלי, אגב, הוא גר שם ביפו. וכלום, כאילו, הכל בסדר. הם יכולים להמשיך להגיד, מה, אם אנחנו היינו יוצאים עכשיו לכפר קסם, וכל מיני מתנחלים מחוממי מוח וקוראים, התבח, התבח על הערבי. שהשוטרים מלווים את השירה, זה דבר מדהים. אם היה קורה כזה דבר, אם היינו הולכים עכשיו, אתה עושים תהלוכה ומוות לערבים, בסדר? זה היה קורה דבר כזה? היה עובר לזה, זה? כן, דברך, בבקשה, אדוני, בפינת השמאלני המוקר והמוקר. חמור ביותר, דבר שלא צריך להיראות. טוב שזה נחשף. מה, אין לי מה להגיד על דבר כזה. אם מה שהם צועקים זה לזכור את הטבח מהימים של מוחמד, זה דבר חמור מאוד. אבל אי אפשר לבודד את זה, אורי, ממה שקורה פה במשך שנים. למשל, מפקדים שביוש מדברים על המקומיים, הפלסטינים, הערבים שגרים שם, זה המקומיים, ויש את המתנחלים. במשך שנים. אתה מדבר איתי על האדונים והעבדים, בחייך. בוא, אורי, לפני חודש יצא פרסומת מאוד מאוד יפה של יוזמת ג'נבה, זה באמת, אני אומר, כאיש קריאיטיב, פרסומת מאוד יפה. ומראים שם איך בזכות עסקת המאה, בגלל עסקת המאה, יהיה לנו פה עוד פעם התפוצצויות של אוטובוסים, נכון? ראית את הפרסומת הזאת? במשך שנים, השמאל עושה פה קמפיין להבין את הנרטיב של הערבים. מסע ומתן ליוזמת ג'נבה ב-2003. אז אחלה פרסומת, רק מה? היא בעצם שיקוף של מה שקורה היום בשמאל. כל הזמן מזדהים עם הנרטיב של האויב. עכשיו, פעם ביבי אמר, השמאל שכח מה זה להיות יהודים, אני אומר, היום השמאל שכח מה זה להיות ציוני. מי הקים את כרמיאל? שמעון פרס. הפוך, כי הוא רצה למנוע התפשטות ערבית בגליל. מי שעוד אכפת לו מזה שזאת תהיה מדינת הלאום היהודית והדמוקרטית, זה רק השמאל. אבל אתם כל הזמן מזדהים עם הנרטיב. מה, אני לא יודע מי שכח מה, אני בטוח שהערבים שכחו את הנכבה. ואולי כדאי שזה יתחיל לצלצל להם כאן. שאם יעלה להם, תן לי לסיים. שאם יעלה להם... לא, אתה עכשיו מאיים בנכבה? כן, כן, אבל תן לי לסיים. תן לי לסיים, אולי תבין במה אני מאיים, לפני שאתה יודע. כי זה נשמע רע. לא, זה רע. שאם יעלה להם המחשבה אי פעם, שהם ישחטו אותנו או את הילדים שלנו, הם ימצאו את עצמם באלירמוק ומעבר לירדן, ביחד עם האחים שלהם, שניסו כבר לעשות לנו את זה, וככה זה נגמר. תודה רבה. לא יאומן שמדינת ישראל 2020, לאחר 70 שנות עצמאות, מוגש כתב אישום כנגד נערים שכל חטאם, מה שעשו, היה לקרוא קריאת שמע בהר הבית. אנחנו שנים חיכינו לבואנו לארצנו, וככל שיש לנו שאלות וספקות לגבי השלטון שלנו, אנחנו פשוט מצרים על כך ומצטערים על כך ש... איך לא רעדה יד לתובע, לפרקליט, שחתם על כתב האישום, שרוצה לטעון שקריאת שמע במדינת ישראל, איפה שלא יהיה, זו עבירה פלילית. אנחנו לא נעזוב את זה, אנחנו לא נעזוב את זה. עד שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו ויבנה בית המקדש בהר הבית, ויתנו ליהודים להגיד שמע ישראל בהר הבית. לפני, מה אתה מחכה? פינת הזה. לא, אני אומר, תראה, אני עליתי לארץ, כדי להיות יהודיה בארץ ישראל, כדי שאני אוכל להתפלל, כדי שאני אוכל להראות סממנים. את עלית לארץ? בטח שעליתי לארץ, מצרפת, אתה לא שומע? באיזה גיל? לא, באיזה... 15. מה זאת אומרת? לבד. עליתי בהורים שלה? לבד? לבד. וואו. גדולה, עליית הנוער. אני מעריץ אותך. תודה.
אני עליתי לארץ כדי לממש... איזה זכות הייתה, איזה כיף שהיה לך את היכולת לעשות את זה. נכון, נכון. אני מאוד גאה בזה שאני עולה חדשה עדיין. אני רק אומרת, אני באתי לארץ בשביל זה. בשביל להגיד שמה ישראל, בלי שאף אחד לא יגיד לי שאסור לי, בלי שאף אחד לא ישים עליי, לא יצייר צף קרס כמו שהיה אצלי בבניין. זה לא יאומן הדבר הזה, דבר ראשון. דבר שני, אם אנחנו מסתכלים על האייטם הלפני כן, מה קורה פה? התבח על יהוד אין ושמע ישראל אאוט, איך זה יכול להיות הדבר הזה? זה פשוט חלם, לא יודעת. אני עולה להר הבית, לפני שבוע עליתי להר הבית. חשבתי שאתה לא עולה. עולה, כל הזמן עולה, ברוך השם. וזכיתי להתפלל שם המנחה כמה פעמים עם חזרת השץ, במניין. וואלה. כן, יש עכשיו שינוי שהוביל אותו השר גלעד ארדן, שינוי מאוד מאוד מבורך, זה ככה בשקט מאחורי הקלעים, מה שנקרא, ויש גם כן סיכומים עם המשטרה. אבל אחד הדברים שיש לי כל פעם שאני יוצא מההר, התחושה הזאת, אתה לא קולט שהיית עכשיו בירושלים, צמוד לכותל. כאילו, התחושה הזאת שהולכים עם המשטרה ועוטפים אותך מכל מקום, ושאתה מתפלל, פעם בא אליי השוטר, הוא שם עליי ככה יד, שאני לא אתנענע. הוא אומר לי, תעמוד, אל תתנענע, כי יש לך את הוואקפים שהולכים איתך, את השוטרף. אתה יוצא אחרי שעה בהר הבית, אתה בטוח שחזרת מירדן. אמיתי? אוקיי, עוד מישהו? יאללה, תמשיכו הלאה. מצייץ. אז מי צייץ? דודי אמסלם, השר דודי אמסלם צייץ. מר גבי אשכנזי, אני מקווה שלא תמליץ עליו גם להדליק משואה. הוא מדבר לדיפלומט שקרא להעמיד לדין את ישראל, מונה לשגריר אסמאעיל חלדי, השגריר הבדואי הראשון, האשים ישראלים בעבר בשנאת ערבים שגדולה מהאנטישמיות נגד יהודים. הוא ייצג את ישראל באריתריאה. כן. הערות, שאלות, מענות, בעיות, תגובות. מה הוא באמת שונה? בעברית, קודם כל נתחיל בעברית, כן, בבקשה. מה הוא באמת שונה מכל שאר הדיפלומטים שלנו? שהולכים לשם ומה הם עושים? ממש מייצגים את הנרטיב היהודי, הישראלי? זה בסדר, הוא הולך לאריתריאה כדי להגיד... כל הכבוד שישראל נמתה שגריר בדואי, אני לא יודע מה הוא אמר בעברו, אם הייתי מפשפש בכל... דרור אידר אמר, אידר או אידר? אמר לפני שהוא מונה לשגריר ברומא, כבוד לממשלת נתניהו, הנה אני אומר, ולשר אשכנזי שמינו מישהו מיוצא מהקהילה הבדואית לשגריר ישראל, אני בטוח שכשגריר הוא לא ידבר נגד ישראל. זה מצוין שהוא נבחר להיות שגריר באריתריאה, וככה לפחות הוא יעשה, הוא ישחיר כל כך הרבה את התמונה של ישראל, שאף אחד לא ירצה לבוא לפה. איתבר? אני לא יכול להתעלות על זה. אוקיי, קונטרול, לאן ממשיכים מפה? פרסומות? קדימה, צאו לפרסומות. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. קוראים עוד אירועים באזור, במרחב. אוקיי, במרחב השמי. שמי או שמי? שמי. שמי. על שם שם, חבר יפה. قریب حدود نزدیک 14,000 نفر هم جان عزیز خودشون رو در این مدت از دست دادن. טוב, איראן, קצת איראן. קודם כל, הם חם. צרות מטורפות, גם כלכליות, גם קורונה שם, מספרים מטורפים של קורונה, והפיצוצים ממשיכים. גם היום היו שם לדעתי איזה שני פיצוצים. מישהו, דיווחים באיראן, פיצוץ בתחנת הכוח במכון אספהאן. תחנת כוח, זה כאילו שלקחו את... תקשיבו, מישהו מנהל פה מבצע. כאן 11. כן, כאן 11 מנהל את המבצע. מנהלים מבצע. לקחו את התסריט. של טהרן. לא, אבל בדברי הימים, יום אחד מישהו יספר מה קרה פה, כי משהו קורה פה. נכון. כן, רבותיי. או שאין מה להגיד. לא, או שאתם לא רוצים להרחיב. לא, אנחנו רוצים לשמור על סודיות, כן, בדיוק, אנחנו, קשה לנו בגלל שיש לנו ככה מעורבות כל פגיעה בתוכנית הגרעין האיראנית היא חשובה מאוד לישראל ולעולם. לא, אבל אתה מבין שיש מצב, לכאורה, שראש הממשלה מנהל פה עכשיו מלחמה? אתה מבין את זה? אני לא יודע, אני לא חושב שצריך לדבר על זה, אני לא חושב שזה קשור לכלום, לשום דבר אחר שדיברנו עליו עד עכשיו, ואם הדבר, אני לא יודע למי זה קשור, אני לא חושב שכדאי לכתור כתרים, לא בגלל שאני לא מגיע, אלא כי זו טעות. אני חושב שאיך שהתנהלנו עם הכור הסורי, אבל מישהו מטריף את האיראנים, תקשיב. אני לא עובר פה שום עבירת צנזורה, כי אין לי מושג על מה אני מדבר. אני רק אומר, ממה שאני שומע, שכל יום מתפוצצים, שמישהו פה הולך על הראש של האיראנים, מה שנקרא בארדקור. אל תדבר על זה, כי אם אנחנו נמשיך לדבר על הדבר הזה, אנחנו מרחק של יום או יומיים מזה שהם התחילו להגיד שהוא עושה את זה כדי להשיח את הדעת ממה שקורה פה. בוא ניתן את זה להתנהל. אתה יודע שגנץ ואשכנזי לא יראו פתאום איזה כותרת בארץ, יגידו, אוקיי, בוא נעצור את העניין הזה, שיוסי ורטר לא יכתוב עלינו משהו. לא, אבל יש לזה א', משמעות מאוד מאוד עמוקה,
נתניהו בכלל, הוא נראה לי המנהיג היחידי באמת עם תודעה היסטורית עמוקה. את אולמרט אני מעריץ על מה שהוא עשה בסוריה, ובאמת כפיים, בלי קשר לפוזיציה ובלי קשר לימין ושמאל, כל הכבוד לו, ממש. אומץ והפציץ סכור. אבל נתניהו 15 שנה הולך עם הסיפור הזה של איראן נגד כל העולם, עם תודעה היסטורית עמוקה, אין לנו מנהיגים כאלו. אני באמת לא רוצה לצאת פתט, אבל אני מתחיל להיות בלחץ, מה יהיה ביום אחרי דן ביבי? אתה לא היחיד שאומר את זה. אייזנקוט. זה בדיוק העניין. מי אתה רוצה כראש ממשלה אחרי ביבי, אורי? תמר. אני חושב שנתניהו צריך ללכת, אני לא יודע. זה הבנו, הלך, אוקיי, קיבלת. מי? תמר, תמר זנדברג. תמר זנדברג, אני מאוד בעד. היא תהיה מעולה, אין ספק יותר מנתניהו. סבבה, בואו נמשיך. בואו נמשיך. They wheel him out, he goes up, he repeats, they ask him questions, he reads a teleprompter, and then he goes back into his basement. You tell me the American people want to have that in an age where we're in trouble with other nations that are looking to do numbers on us. כן, טוב, זה טראמפ המלך שעושה שיתוח העקובה לביידן. אני אוהב אותו, אני, מה? שיתוח העקובה לביידן, כן, הוא באמת עקום מביידן. אבל בינתיים הוא לא עשה לו שום שיתוח עקובה, כן? לא, תקשיב, אבל זה מצחיק שהוא מדבר על ביידן, הוא אומר שהוא קורא מהטלפרומפטר, זה כאילו שעושים, אנחנו עושים בחירות רביעיות בארץ, עם זה, עם בני גן שקורא מהטלפרומפטר. גדול, זה המצב עכשיו, שבני גנץ אמור להיות ראש ממשלה, ואף אחד לא רוצה שהוא יהיה ראש ממשלה. סלח לי. הוא לא אמור להיות ראש ממשלה, כי הוא נכנס לממשלה שהוא לא, שהוא איזה גלגל עזר, ואף אחד לא חושב שהוא יהיה ראש ממשלה, כולל לא הוא עצמו. אבל זה כן, זה בדיוק אותה אסכולה. אני חושב שזה לא ילך לטראמפ. אני חושב שלטראמפ, אנשים כבר נמאס להם שם לשמוע את כל הדברים האלה. בטח, בטח. רוצים שקט. ברור, ברור. הנה, עכשיו אני בדיוק מסתכל, מה אומרים ה... כן, אנשים בגלל זה. מה הכי מהם תצטט לי את CNN, בבקשה, זה מה עוד גם... לא, דווקא את המאמרים. הנה, את שבאתי גורץ, אני אגיד לכם מה המאמרים עכשיו. נו. למרות שהם טעו פעם שעברה, אני חייב להגיד מצד שני. כן. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. אנחנו לא יכולים... כרגע הם נותנים ל-59.7% לביידן, ו-36.7% אני אמרתי על טראמפ, אני צדקתי, ואני אומר לך שכבר הפעם, וגם אני אומר לך הפעם, טראמפ ינצח. גם אני. יש סיכוי טוב. ההיסטוריה אומרת שבדרך כלל הנשיא מכהן זוכה לקדנציה שנייה. לא, אין ברירה, נו בחייך, צריך ללכת לבובה הזאת, נו בזה. טוב, עוד מישהו פה? שאלות, כן, ברלה. לא, אני אומר, הציבור האמריקאי הרי מסתכל על שני הזקנים האלו, מתמודדים, ביידן וטראמפ, ואומר, אני לא מבין, זה כמו בחירות לוועד בית אבות בערך. אבל יש פה גם את פוליטיקת הזהויות. יש פה אבל את, והוא וביידן בן 77, אבל יש פה את פוליטיקת הזהויות, בין בן אדם שקורא את הפוליטיקלי קורקט, ואנשים אוהבים את זה, עובדה. אני רוצה שזה גם כן יהיה פה בישראל. אמן. אנשים לא אוהבים את זה כנראה. אגב, קיבלת זה, שלחו לך דוגמאות, שאיתמר ביקש ממך דוגמה למה ביקשת ממנו? לא חושב שבו זמנים לצופים, אני לא יודע. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. רגע, יש פה משהו שנסלח לך. טוב, נפתלי בנט התראיין השבוע למקור ראשון, ובין הציטוטים שלו, ואני ממש מעריכה את הרצון שלו להיות הפרויקטור של הקורונה ולהציל את עם ישראל ולהיות המשיח על הסוס הלבן או על החקירה האפידמולוגית הלבנה, לא יודעת. הוא אמר משפט כזה שנתניהו כנראה מפחד ממני. בוא, נפתלי, אז יש לך 5 מנדטים, בבקשה, טיפה לרדת, טיפה. אז הגענו למצב שבגלל ציוץ של יאיר נתניהו ושפי פז, ניצולי שואה, ילדים מוגבלויות, כל האנשים האלה לא מקבלים סיוע ששר האוצר כבר העביר לעמותות. כי שפי פז ויאיר נתניהו לא מצאו חן בעיניהם שנותנים גם כן כסף לארגונים למען מבקשי המקלט והילדים המסכנים שלהם. עם כל הכבוד, ככה נראית ממשלה, גנץ, ניסנקורן, אשכנזי, ככה קובעים מי יקבל? אני אנצל את הבמה להתנצלות, שבוע שעבר שידרנו פה איזשהו קטע שהופץ ברשת, אחרי זה הגיע לפה, של צבי האוזר בוועדת חוץ וביטחון, אני לא אחזור לדברים שהוא אמר, ואני גם לא אחזור לדברים שאני אמרתי, כי הם לא היו רואים, הסרטון הזה היה ערוך, הוא אמר את הדברים בציניות, מה שאמרתי אני חוזר בי ומתנצל עמוקות בפני חבר הכנסת צבי האוזר. גם אני מצטרף. מעולה, מצוין, כולנו מתנצלים. יפה, אני לא מתנצל כל הדברים שאמרתי עליו. אוקיי.
אני רוצה לעשות היום פרסומת לפלאפל, פלאפל קטן, פלאפל רבי, בפינת שרי ישראל 15 בירושלים. השבוע הייתי שם בפלאפל, הוא אמר לי שכדי להתפרנס הוא צריך למכור 250 מנות ביום, בזמן הקורונה הוא מוכר 50 מנות. אז מי שמחפש פלאפל, אחלה פלאפל, שרי ישראל 15, לכו תקנו, תחזקו. פלאפל רבי? פלאפל רבי, כן. שיגעת את רבי, יפה. תחזקו עסק קטן. צור פלג פה, אני מקווה שאני מבטא את השם שלו נכון, שלח לי פה שורה של דברים, השר אוחנה תוקף את הפרקליטות קטנה שנתמכת על ידי כתבי החצר, ועוד הוא כותב. תודה רבה. אוחנה נגד שי נמצא את סטאצ'ו חד. תודה לאיתמר פליישמן, לנני דרי, לבר לקרובי ולאורי זקי, ואחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, רק טוב שיהיה לכם. ביי, להתראות, אוהב, דקל.